ציון, תגיב לי בבקשה. תגיב לי. ציון, תגיב לי. ציון! ציון! תפחים, תסדר קצת, קראתי, אתה יכול ללכת. רציתי לדבר איתך על משהו. אני צריך העלה. העלה? כמה אתה מרוויח? 30 שקל לשעה? מה, יש לי עוד איזה עסק. בואו, תקור קצת נרס את החבר'ה בבית ספר. עשה עוד כסף. לא, סמי. כן, אבל תשים עכשיו... לך לצפון את הפחים, לך. הלו. גברת, יש לך חוב של 15,000 שקל, תצטרכי לשלם אותו תוך 14 יום. איך אני אשלם? אין לי כסף. אם לא תשלמי, נצטרך להקל לך את הבית. אבל איך אני אשלם? אין לי פרוטה פה. מה קרה פה? שום דבר. יש לכם חוב של 15,000, אם לא תשלמו, נצטרך להקל את הבית. טוב, בסדר, הכל טוב, אני אשלם את זה. מצטערים, אין מה לעשות, שיהיה לכם יום טוב. אני אדאג לכסף. איך? אני אדאג, אל תדאגי, יהיה בסדר. שומע? באמת חשבתי על זה, כאילו, באמת אין לי כסף. שמע, אין לי איך לתת לך עליו, אבל אמרתי לך, בואו נקרוא קצת כמה שקיות, לא? אמרתי לך להיות סוחר סמים. אני אמרתי לך, תהיה סוחר. אמרתי? לא אמרתי, מה אמרתי לך? קרוא כמה שקיות, אחי, תסגור את הפינה. חודש, אחי, אתה מחוץ לחובות. אל תהיה קשה. חיים קלים, אחי, חיים כלילים. שקים שניים. איך זה הולך, כאילו? איך זה הולך? אני ביחה, אתה מוכר, אתה מביא את הכסף, ביחה אחוזים. היוני. כך. 400 ל-1. 400? סע. אבויה. תהיה. תחזור אליי. Back when Q was rolling with Lorenzo in a Benzo, I was banging with a gang of instrumentals. Got the pens and pencils, got down to business. But sometimes the business end of this shit can turn your friends against you. But you was a real nigga, I could sense it in you. I still remember the window of the car that you went through. That's fucked up, but I'll never forget the shit we've been through. And I'ma do whatever it takes to convince you. Cause you my nigga, Doc, and easy, I'm still with you. Fuck the beef, nigga, I miss you. And that's just being real with you. זריז, אה? זריז! חשבתי שיש לך פוטנציאל. כל הכבוד. עגל. Then talk shit, we can do this. Until then, I ain't even speaking your name. Just keep my name out of your mouth and we can keep it the same, nigga. It ain't that I'm too big to listen to the rumors. It's just that I'm too damn big to pay attention to them. That's the difference. אמא. רגע. הבאתי לך את הכסף. מאיפה? לא משנה, הכל בסדר. תסביר לי, אני חייבת לדעת. לא, לא, הכל טוב, זה... הסלתי. נפל לך הכסף. לא? הרבה כסף. מה, למה אתה משאיר? אין לי כוח. משעמם לי מדי להיות שם. אולי כן, משעמם כבר בבית ספר הזה. אני פה רק בגלל העבודה. כן, שמתי לב. מה, עשה משהו בערב היום? לא, שום דבר מיוחד. בא לך לצאת למסעדה אולי, לאכול משהו? אפשר. מה המספר שלך?
אדם. מה העניינים? ברוך השם. אין, אתה ילד הפתעות, אתה אחת, שתיים, שלוש, ארבע. כל הכבוד, שתדע לך, עבדת יפה החודש. תודה רבה. תגיד לי, מייקל, לא בא לך להתקדם קצת? כאילו גרס זה סבבה, גרס זה מגניב, אבל הגיע לי משהו חדש, קוראים לזה מעליות. שמעת על זה? זה הסם החדש, זה, אחי, זה הלהיט, זה הלהיט. אתה יודע למה מעליות? למה? למה זה מרים אותך, מוריד אותך, מטלטל אותך, משגע אותך, וחייב ליווי מבוגר. תקשיב, אני אומר לך, זה הדבר הבא. כך, זה אתה מוכר ב-850 לאחד, ואתה מקבל 250 על כל אחד. זה הכסף הגדול. מייקל, 10 כאלה, אתה ב-2,500 שקל ביום. אוקיי. אל תעבוד שיש שבת. אתה ב-30,000 שקל בחודש. וואו. יאללה. סבבה. של הדרך. We can start at the penis, or we can scream, I just don't give a fuck and see who means it. What's the difference between me and you? You talk a good one, but you don't do what you're supposed to do. I act on what I feel and never deal with emotions. I'm used to living big dogs down the shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment that you captured, just let it slip. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's vomit on his sweater already, mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out, he's choking. Oh, שעה טובה נזכרת לבוא. לא הבנתי למה, הלו, אני פה, נכון? למה אתה מתעלם ממני? אתה בסדר? אתה בסטול? זוזי, כמו שחררים, מה יש לך? זוזי. נו, אבל למה זה התנהגות הזאת? סי, סי, סיים פה, סיים פה, סיים. מה, הוא נשאר לך? בבא ראוס. אמא, נתתי לך כסף. אני לא רוצה אותו. מה, למה? כי אני יודעת בדיוק למי הוא שייך. מה? אתה יודע שבגללו ובגלל הסמים אבא שלך מת? אבא? בגללו? הוא מכר לאבא שלך את הסמים. שלום מייקל. אדם, שומע אחי? בונה איך פרוקבים אחרי איזה שעה כבר עם האוטו. כן, כן. אז תבוא מאחורה, סבבה, שלא נעשה את זה בעסק. לא יתפסו אותה. טוב, אני בא. סבבה, בוא מאחורה. זה לא מסתכל. כי זה במעליות.